הגב של החינוכית. שישי ושבת מ-5 בערב עד 5 בבוקר בטלוויזיה החינוכית. בספר חדש שיצא בימים אלה נטען שארצות הברית וישראל משתפות פעולה בפיתוח וירוסים במטרה לפגוע בתוכנית הגרעין האיראנית. מסתבר שלא רק הישראלים והאמריקאים נמצאים בזירה הזו, גם האיראנים עצמם עובדים על זה, מפתחים וירוסים, מערכות הגנה. האם המזרח התיכון בעצם הופך לזירת מלחמה אינטרנטית? דוקטור טל פאבל, מומחה לאינטרנט, מכללת נתניה, שלום. שלום נועם. כתבת מאמר דעות מעריב על העניין הזה באש הלהבה, אפרופו הווירוס האחרון שנקרא להבה, פליים. אנחנו בעצם כבר נמצאים בעידן הזה מהסרטים של המדע הבדיוני, שהמלחמות יהיו מקוונות, לא נצטרך לעלות על טנק ולנסוע לאנשהו ולהרג, אלא נקליד כל מיני הקלדות על המחשב. אנחנו שם? אנחנו קרובים מאוד לשם, והסיפור הזה שהיה לנו עם הפליים והסטקסטנט לפני שנתיים, שמאוד מאוד היה אירוע תקשורתי, די מציפים דברים כאלה, דברים של מעין לוחמה שנמצאת מתחת לפני השטח, מציפים אותם ומראים לנו כמה שבאמת אנחנו שם, ואנחנו הולכים ונעים שם עוד יותר, ככל שהזמן חולף. כיוון שבמקרה של אותה תולעת פליים, מדובר לפחות לפי כל הפרסומים שהיו, בכלי שהמטרה שלו ריגול, השגת מידע עם מחשבי היעד. אם אתה מדבר בהשוואה לעולם הפיזי, אז בוא לא נגיד שלא צריכים מרגלים בשר ודם היום, אבל אם באמצעות איזשהו כלי תקיפה מקוון שכזה, אתה יכול לשתול אותו, ולפחות לפי הטענות שהיו, הטענה היא שזה ישב שם לפחות 5 שנים. זאת אומרת, אתה בעצם אומר, במקום להביא איזה ג'יימס בונד, ש-20 שנה יצריך לבנות לו סיפור כיסוי, ואז יצליח או לא יצליח להיכנס עד שיתפסו אותו, בא איזה וירוס קטן, איזה תולעת אחת, ושולפת את כל אוצרות הממשניות, כאילו. אם אנחנו מקצינים את זה, אני מקצין בכוונה. בגדול, בהחלט. ואז אני אגיד לך, ועדיין, דווקא על זה, יש המון ביקורת על זה שהרבה מדינות כמו ארצות הברית בנו ב-20-30 שנה האחרונות יותר מדי מודיעין רק על סמך האזנות וכל מיני לוויינים, כשגם היומנט בסוף, האיש שנמצא בשטח, יש לו תפקיד משמעותי מאוד, והדבר הזה נזנח, ובשנים האחרונות משקיעים המון אנרגיה כדי לחדש אותו. ראה, אין ספק שתמיד יש את הגורם האנושי. גם אם אתה מסתמך על טכנולוגיה, בסופו של דבר יש את האדם שמפעיל את הטכנולוגיה הזאת. וגם אם יש לך איזשהו מתקן שלא מחובר לאינטרנט, והוא סגור מסוגר, ואתה צריך להחדיר לשם משהו, אז אתה לא יכול לעשות את זה דרך האינטרנט. אתה צריך שאולי בן אדם, במודע או שלא במודע, יכניס את הדיסק און קי הנגוע, בידיעתו או שלא בידיעתו, לתוך אותו ברור. מתקן. עכשיו, תמיד יש את הגורם האנושי, אבל כשאנחנו יכולים לעשות את זה באמצעים מקוונים, כמו שאתה אומר, אנחנו לא צריכים להשקיע הרבה כספים בגיוס, בהפעלה של אנשים. תגיד, כמה אנחנו, שאלה אחרונה, נמצאים רחוק מהאופציה שהמלחמות המקוונות יחליפו את המלחמות המזוינות, החמושות, ההרסניות, עם המטוסים והטנקים? אני יודע שאנחנו לא שם, אבל יש מצב שעוד 10 שנים, 15 שנה, הכל יקרה במרחב הווירטואלי? בכלל, היום אפשר לנצח שם, כאילו? אפשר לנצח שם, ולאחרונה בכלל דובר על זה שיש איזשהו אימות בין אל-קאידה לבין ארצות הברית, פורסם לפני שבוע, 10 ימים, אבל אנחנו הולכים לשם לא רק במובן הצבאי, אלא גם במובן האזרחי. ראה מה שהיה לנו לפני מספר חודשים עם אותו עומר, בן 19, לא בן 19, רב הסעודית או לא, זה לא משנה. ההאקר הסעודי. בדיוק, בחור שיושב לא משנה איפה, שיכול לחדור לאתרים, לגנוב 400,000 רשומות של ישראלים, 15,000 כרטיסי אשראי,